ביום השני של בריאת העולם, היום היחידי, לא כתוב בו כי טוב. יום שלישי כתוב פעמיים כי טוב. מה הרעיון של יום שלא כתוב בו כי טוב? איזה מין מציאות זאת? מתי יש אפשרות לומר שזה לא טוב? יש לכם רעיון? למה ביום שני לא כתוב כי טוב? רק ביום שלישי. כן, כתוב שם פעמיים, למה ביום שני לא כתוב? אני שואל, זאת השאלה שלי, למה ביום שני לא כתוב? בכלל? לא. למה? ילד. מה הרעיון? מה נברא ביום השני? נברא משהו? עזרו לי, נו, אף אחד לא יודע. אני שואל, נברא משהו חדש? לא, הפרידו, הייתה הפרדה. הפרדה בין מה? בין מים לשמיים. בסדר? כל דבר שהוא בהפרדה, הוא לא טוב. אחדות בין מים לשמיים פירושו של דבר, שהכל בשלמות יחד. גם מה שלמעלה, גם מה שלמטה, הכל בשלמות. והקדוש ברוך הוא אומר, בואו נפריד, נעשה הפרדה בין מים לשמיים. שמיים עליונים ומים תחתונים, דיבר על זה רועי. האם יש עניין להפריד ביניהם? כתחילה, לכאורה לא. אז למה להפריד? למה צריך להפריד? אם זה כל כך טוב, למה להפריד? הנקודה המרכזית היא כדי לברוא משהו שהוא יישומי ואפשר לעמוד בו, ביום השלישי נברא היבשה והצומח. כדי לעשות את הדברים האלה, אני צריך לעשות הפרדה כלשהי. הפרדה עצמה היא איננה טובה. התוצאות שלה הן תוצאות חיוביות. עכשיו פה, כשאנחנו מדברים על בני זוג, 40 יום לפני שנולדת, כבר קבעו שאתה נשוי, תתחתן עם אשתך. מה שמה? שירה. זה עד השם, כבר קבעו לך, זה קבוע. מה עשו לך? אני מוכן תפרד עכשיו, חכה 18 שנים. בן כמה אתה היום? 20? 22? חכה 22 שנים. הפרידו בינך לבינה. עכשיו, עד השם, כשיהיה בחתונה, יהיה חיבור מחדש. אז בכדי שיהיה חיבור מחדש, היה צריך לעשות הפרדה. ההפרדה עצמה כביכול היא מיותרת, בשביל מה צריך אותה? כדי שיהיה שלמות, כדי שיהיו אחר כך בנים ובנות בעזרת השם מלאולה, צריך לעשות את ההפרדה. אבל הברכה תהיה מתי? לא ביום השני, ביום השלישי. מחר, בעזרת השם, במשך כל השנים הבאות, הכל יהיה בשלמות. למה? מכיוון שהתאחדתם, מכיוון שחזרתם חזרה להיות איש ואישה בשלמות. אז צריך לזכור, ביום הזה דווקא, שבו נברא העולם ביום השני, יש מין איזה צער כזה, איזה מין תחושה של למה לנתק את הדברים העליונים עם הדברים התחתונים, אבל צריך את זה. אז גם פה, הקדוש ברוך הוא הפריד בינינו, יש למעלה, מעלינו פה, מול לא רואים פה כרגע כיסא כיפה, מעלינו יש את המקדש העליון. הוא נמצא, הוא מחכה למעלה. הוא לא יורד, הוא לא מתחבר למה שיש פה בארץ. פה בארץ, אנחנו לא מוכנים עדיין. אנחנו סך הכל 12 אנשים שהגענו היום. אם היינו מגיעים לפה 12,000 או 1,200,000, הכל היה נראה אחרת. אז אנחנו בעזרת השם מבקשים הקדוש ברוך הוא ביום הזה, שיפרדת בין מים לשמיים, תעשה איתנו ברכה, ומחר תחבר אותנו בין מים לשמיים, בין ארץ לבין צומח, לבין המקום המיוחד הזה, המים העליונים והמים התחתונים, ובעזרת השם שנראה את העוצמה הגדולה הזאת של איך מחברים דברים שהיו מנותקים. יהי רצון שנזכה בעיני בשר ודם, כמו שאנחנו אומרים בתפילה, ותחזנה עינינו בשולחן לציון ברחמים. לא ותחזנה באיזשהו דור הבא ואחרי מתחילת המתים, אנחנו רוצים בחיי חיינו, כי הם חיינו ואורך ימינו. פה אנחנו רוצים לראות את הדברים בשלמות. אז יהיה מזל טוב לחתן, מזל טוב לחתן בר מצווה, שתהיה בשמחה כל הזמן, בבריאות, בעזרת השם, כי כיפר אדמתו עמו, ודם עבודה ויקום, וכיפר אדמתו עמו. בעזרת השם, הקדוש ברוך הוא ייקום את כל הדם שנשפך לאורך השנים, גם במשפחה, ובעזרת השם, נראה ביחד איך השלמות הזאת מתקיימת במקום זה, אמן ואמן.